אוקיי חברים, אחרי שהספקנו להכיר את המערכת שהיא עובדת ואת פעולת הסולוניד, בואו ננסה למצוא תקלות וסיבות לתקלות. תקלה הראשונה, שהדלקתם סוויץ', כפתור המצבים במצב פתוח, העברתם למצב הילוך, ואתם לא שומעים את הקליק של הדיפרנציאל. במקרה הזה, הדיפרנציאל נשאר במצב נעול, הוא לא משתחרר למצב פתוח. אנחנו נלך מהקל הכבד. ברור לנו היום שהבעיה היא בעיה חשמלית. חשמל לא מגיע לסולוניד, לכן הוא לא מנתק ממצב של מצב נעול למצב פתוח. נתחיל מהקל הכבד. אפשרות ראשונה זה נתק המצבים תקול. לאחר מכן נתק בחוטים האלו שמובילים אל הסולוניד ולא מעבירים מתח. תקלה בסולוניד עצמו, שגמר את חייו, או תקלה במנוף הסולוניד שנמצא פנימה בתוך הדיפרנציאל, ובשביל כך אנחנו צריך לפרק את הדיפרנציאל כדי לראות מה התקלה. יש עוד אפשרות אחת, עוד תקלה, הדלקתם סוויץ', כפתור המצבים במצב פתוח, העברתם למצב הילוך, ואינכם שומעים את הקליק, אבל הדיפרנציאל נשאר פתוח. הוא כל הזמן נשאר פתוח. זאת אומרת שכיביתם סוויץ', הוא לא עבר מפתוח לנעול, אלא נשאר תמיד פתוח. במקרה זה, הסולוניד במקרה הזה הוא תקין. מה שיכול לגרום לתקלה הזאת, זה אותו קפיץ שדואג לדחוף את הקלאץ' ולהעביר אותו במצב פתוח לנעול. אותו קפיץ שנמצא על זרוע הסולוניד, כנראה והקפיץ הזה נשבר. מצב אחר, הדלקתם סוויץ', כפתור מצבים פתוח, העברתם למצב הילוך, העברתם את כפתור המצבים ממצב פתוח ל-2/4. אתם רוצים לעבור ל-2/4 נעול או 4/4 נעול. ומה שאתם מגלים שאינכם משולבים במצב נעול, זה אתם לא מצליחים להשתלב במצב, אתם כל הזמן נמצאים במצב פתוח ולא מצליחים לעבור לנעול. אז נתחיל מזה שמפסק המצבים תקול. אותו מפסק מצבים שאמור לנתק את המתח אל הסולוניד ולגרום לקלאץ' להשתלב ולעבור ממצב פתוח לנעול, הוא כנראה לא מעביר, לא עושה את הפקודה של ניתוק המתח. אז יכול להיות שמפסק המצבים תקול, או אותו קפיץ שדיברנו עליו, קפיץ של הזרוע של הסולוניד שדוחף את הקלאץ' שבור. נעבור למצב אחר שבדרך כלל נפוץ, והוא המצב שהכל תקין. הסולוניד, הכל בסדר, המתגים בסדר, רק ישנה השהיה בשילוב המצבים, בין פתוח לנעול או נעול לפתוח. הסיבות האלה, התקלות האלה נובעות מכמה סיבות. נתחיל בסיבה הפשוטה יותר, נעבור אל החלק האחורי. שימו לב, זה הפתח שממנו אנחנו ממלאים את השמן. זה מהפתח בתחתית הדיפרנציאל למטה ישנו בורג ריקון. הבורג ריקון הזה אתם רוקנים את השמן, ודרך הפתח הזה אתם ממלאים שמן. אתם אמורים למלא שמן עד גובה הפתח, וברגע שמתחיל לנזול לכם שמן מהפתח, זה אומר שכמות השמן פה היא בסדר, ואז אפשר לסגור חזרת הבורג. זה בדרך כלל בעיקרון עובד מילוי של שמן בכל הדיפרנציאלים שאני בכל אופן פגשתי. אין פה מדיד כמו שאתם רגילים בשמן מנוע לראות, אלא פשוט ממלאים עד הקו של הפתח. ברגע שנשפך שמן מהפתח, זה העמידה למילוי. אחר מכן סוגרים היטב פה את הבורג עם הראש אלם. אז אחת הסיבות שיכולות להיות זה חוסר שמן. אין מספיק שמן בתוך המערכת. כשאין לנו שמן בתוך המערכת, יכולות לגרום להרבה תקלות. תקלות בדרך כלל של חיכוך יתר שבין כל החלקים, אין מה שישמן את החלקים. החלקים יכולים להיתפס ולעשות לנו את כל הבעיות של השעיות למיניהם. אפשרות שנייה, שיש לנו מספיק שמן, רק השמן עשה את שלו, שרוף, עשה את תפקידו,
איבד את התכונות שלו וצריך להחליף אותו. בורות היצרן, נדמה לי שכל 200 שעות הם דורשים פה להחליף את השמן בדיפרנציאל, בקדמי, בתיבת העברה. לכן זאת גם אפשרות. שמן בעל צמיגות שאינה מתאימה למערכת הדיפרנציאל. מיליתם או מישהו, לא יודע מה, שם שמן שלא מתאים מבחינת הצמיגות שלו לחום והטמפרטורה שיש בדיפרנציאל האחורי. לכן חשוב להקפיד גם על שמן בעל הצמיגות שמתאימה לדיפרנציאל של הכלי. יש עוד סיבה שיכולה להיות להשעיה הזאת שבמעברים שבין המצבים, לרוב קפיץ חלש ועייף של מערכת הקלאץ', אותו קפיץ שדוחף את הקלאץ' ממצב פתוח לנעול, או שיניים פגומות של גלגל הקלאץ'. גלגל הקלאץ' יש עליו שיניים, הוא פשוט עובר ממצב למצב בזמן שהוא נמצא משולב בשיניים של הצירייה הימנית. הוא פשוט מחליק על השיניים של הצירייה הימנית ועובר ממצב פתוח למצב נעול. לפעמים השיניים האלה נשחקות ואז הקלאץ' נתפס ולא יכול לעשות את המעבר הזה פנימה והחוצה בצורה חלקה. לכן גם השיניים האלה הם סיבה להשהיה והתעקעות של בין המצבים. ישנו עוד מצב, התיאוריה שאני לדעתי זה יכול להיות אחת הסיבות לעניין שיש לנו את ההשהיה הזאת, וזה מצב של הפרשי טמפרטורות. למה אני מתכוון? אתם מסיימים מנסיעה. כל מערכת הדיפרנציאל בטמפרטורה גבוהה, שמן פה חם, כל החלקים נמצאו בתנועה וחיכוך הם חמים. כשאתם מקבים את הסוויץ', היום אתם יודעים שבעצם הקלאץ' משתלב ועובר ממצב של פתוח למצב של נעול, ובזה הוא הולך לישון. במצב הזה אתם הולכים לישון. מה שקורה בשלב הזה, שהשיניים משולבות וכל המערכת חמה אחרי נסיעה, בדרך כלל בחום חלקים מתפשטים. והשיניים מתיישבות של הקלאץ' מתיישבות מול השיניים של הדיפרנציאל. ישנם מרווחים מסוימים, והשיניים משתלבות בתוך המרווחים האלה. במשך הזמן שהכלי מתקרר, ידוע לנו שחלקים מתכווצים. ומה שקורה, שהשיניים, במרווחים הקטנים שנוצרו כרגע, השיניים מתהדקות אחת בשנייה, וקשה להפריד ביניהם. כשאתם באים להניע את הכלי בבוקר, לאחר שעברו 12 שעות, 24 שעות, אתם מנסים להניע את הכלי, פותחים סוויץ', הרי עם הפתיחת הסוויץ', המצב שצריך להיות זה מצב מעבר מנעול לפתוח. השיניים בשלב הזה משולבות חזק בשיניים של הדיפרנציאל. השיניים של הקלאץ' משולבות חזק בשיניים של הקלאץ'. ומה שקורה בשלב הזה, לא יהיה לכם שחרור. זאת אומרת, אתם תתחילו את הנסיעה כביכול עם מצב שכרגע אתם נוסעים במצב 2/4 נעול לצורך העניין, ולא במצב דיפרנציאל פתוח כפי שאתם הייתם רוצים. לכן פה במצבים האלה מה שבדרך כלל עושים זה משלבים לרוורס, משנים את כיוון התנועה של הדיפרנציאל ובעצם משחררים את הקלאץ', ואז הקלאץ' קופץ חזרה ממצב נעול למצב פתוח. זאת אומרת, השינוי בטמפרטורות גורם לשילוב בין השיניים של הקלאץ' והדיפרנציאל ונועל אותם. לכן אתם נאלצים, לאחר שהכל מתקרר, לשחרר את זה. כנראה לכוח של הסולנואיד אין מספיק כוח כדי לנתק את השיניים אחת מהשנייה. זאת לדעתי אחת הסיבות שיכולות להיות במצב שיש לכם בעיה של שילובים שהכלי קר. אוקיי, אני מקווה מאוד שההסברים עזרו לכם להבין באיזושהי צורה את כל המערכת ואת התקלות. ישנם עוד הרבה תקלות שקשורות בתוך הדיפרנציאל שלא ניכנס אליהם, אבל שהן קורות, שום דבר לא עובד.
ויש הרבה רעשים והרבה בעיות. תודה, להתראות.